דס, מה הולך אחי? תראה, זה חבר'ה, זה בשר טרי, מה זה הבאת לו פה? מה זה? בשר מה זה? איזה בשר? זה רצועות פוד, זה מספר 2 קפוא, זה כבר הופשר, ויש לנו סטס כתב, אהלן, סטס, תגיד שלום למצלמה. סטס אוכל את זה כי הוא רעב. סטס, תאכל אחי, זה המון. לא, לא מאמין. אני לא מאמין. תראה לנו, הוא רוצה ראש שאתה בולע. רגע, תן לו, מים, תביא לו משהו להקל. להקל את זה, בסדר? הוא אוכל מספר 2, קפוא. תראה לי, תפתח את הפה. וואי, אתה חייב. זה לסרטון. אי אפשר אני אומר, אני יודע מה אני עושה. הנה, בוא. תן ביס, תראה לי, תן ביס תעשה ככה כזה. אתה לא אוכל? כבד לא אוכל? הנה, אתה רואה רק בשביל הפוד הזה. אתה יודע, רק תן כאילו ביס שזה לא עם השיניים. זה גדול. זה קטן מה יש לך, זה ביס קטן. אתה לא תתקגרל. יהיה משהו שהוא לידה זה הכל טוב, אתה יכול... יש לך שיניים, אחי, שיניים. להביא לך את הביצים של ההודו כפרה? תבלע אותם? לא, לא, אתה לא מרגיש, זה יורד למטה. עוד אחד, אבל לא רואים. דוחים, אחי. הנה, דוד אוכל. תאכל אתה. אני לא, אני צבעתי כבר. אני צבעתי. אנחנו סגלעים לא בא לי לאכול יותר, אני שבע. אתה מעביר לי אחר כך לבן שלי. בתיאבון, אחי. בתיאבון. תודה. תודה. לא, תודה רבה. תאכל. תאכל גם אתה. לא בא לי, אחי, אני שבע. אני מבסוט. מחר תאכל גם? לא בא לי, אני כבר שבע. לא זילם את זה.